איפה היה לה? אז היא אומרת לו בחלון, במראה, בחלון. אני לא מאמין שיש שם גזר. בחלון, הוא אומר לה, תגידי, יש איילה בחלון. תמתיני לו. יש איילה בחלון. אז הוא אומר לה, אחות מביאה לי את הדיסק. זה לא חלון, זה מראה, זה לא איילה, זה פרה. טעים! זה 2.5 אבל. שומעים את הכל? אתם יכולים לראות אותה, מה אתם מסתכלים במצלמה? ספיר. קרולינה, את והקולה באותו פריים. את והקולה באותו פריים. עברתי למים. עברתי לקריסטל. אני כותב רגע, אולי זה נו, שיגיע כבר הקטע. סוף השיר. אין, נגמר. די ליאור, זה כבר מעבב לה, הוא לא יכול לצלם יותר. רגע, לא, אתם חייבים את זה. מה את לא עשית לי באוזן? גם מגעיל. אני לא יודעת את זה. תביא לריח. אולי זה היה כבר. הקטע לא מגיע. זהו, נגמר השיר. איזה פדיחה. אכלתי פדיחה. רגע, לא. לא, זה ממשיך. אז זהו. אז זהו. זה התינוח פלטה. זה 5 דקות. שמתי את זה. היא מחכה לה. היא מחכה רק לסור הזה. זה לא זו, זה סתם! וזהו, ביי. עידן, מה נשמע? מי זה פגודה? לא בכוונה רע. טוב, בכוונה רע, יש לי ראייה חמורה. איפה שרית? תעשי זום. אי אפשר. שרית! שלום שבאת! בטח שאפשר. טוב שבאת. אני רק כאילו רק בא. סידרתי לו. מה היה הבעיה? למה את לא רוצה לעזור להם? מגילה ירים. לא תיתן. לא. כל הפעמים שלכם מתחברים, ספיר. סיבה נרגנתי לך, זהו.